זה מוזלי, there is a Bafta. זה מוזלי. תעביר לי עם הקצת מוזלי. קחי אימא. מה יש מתחת לוידאו? יש משהו? גם זה מסקפו, שמעת עברית? השיא של האומנותיות בתל אביב הרי, זה המכונה של ידיד האמריקאי, פשוט דווקא ומים בפנים. כמובן, במקומות קצת יותר יוקרתיים שמו בפנים מרכיבים יותר טובים, אבל הכי זול... אתה מפסיק. תמשיך, תעבור למצלמה. אוקיי. תצלם. כן. אוקיי. בוא. איזה חמוד. לא הבנתי. כן, אבל תחזיק אותה, למה אני מצריק פה. סליחה. רמי, אתה רוצה שהוא יצלם אותנו? אם אתה יכול לקרוא את כולם. בווידאו זה עכשיו? זה עכשיו אני עושה בווידאו. תעשה לו איזה סיבוב קטן, תודה. Take a one, תודה רבה. עכשיו, טוב, ירשים אותנו.